הנשמות של עולם התוהו. נפתח קודם כל בהערה מתודולוגית. הרב קוק היה מקובל. הוא היה מקובל בכל נימי נפשו. זאת אומרת, המחשבה שלו הייתה מחשבה מעורבת מאוד בתורת הסוד, בתורת הקבלה, בעיקר בארי, אבל לא רק בארי. והיה לו באמת עולם, שם הוא חי, במרחב הזה תודעתו ועולמו חי. השאלה היא, כאשר אנחנו לומדים את יצירתו, עד כמה אנחנו מצפים או מבארים את המושגים שהוא כתב בשפה קבלית? ואז ממילא, כשכתוב נשמות של עולם תוהו, עכשיו אתם תבינו את ההקדמה המתודולוגית, אז אנחנו צריכים ללכת לתורת הסוד, לברר מה זה עולם התוהו. מה הזוהר, מה הארי כותב מסביב, והארץ הייתה תוהו ובוהו, חושך על פני תהום. ולצאת מנקודת הנחה שכשהרב כותב את הדברים האלה, אז הוא מדבר אליי בהדהוד כלפי, כלומר הוא כותב לידעי זוהר, הוא כותב לידעי כתבי הארי. מה? לעולם הנשמות. לעולם הנשמות ועוד כהנה וכהנה. ואז ממילא כל לימוד אחר הוא לימוד שדוף, הוא לימוד מחתי, כי הוא לא שומע את, הוא בכלל לא מפרש את הרב קוק, הוא קורא אותו רק בצד המאוד שטחי שלו, או שמשעה שהדברים נכתבו, ולא רק זה, אלא זרעונים, אני לא ברור, זאת אומרת, הרב, כפי שאמרנו, כתב את הפסקאות האלה לעצמו, אבל משעה שהרב צבי יהודה הכריע שזאת תהיה החוברת, והרב עוד היה במלוא כוחו, כנראה שהוא היה שותף בזה, שזאת תהיה חוברת הדגימות, הטעימות מהרב קוק, וזה פנה ל... ציבור רחב, זה פורסם לציבור. לא רק זה, אלא לפי מיטב זיכרוני, למשל הרב צבי יהודה זכר צדיק לברכה שלח את זה לברנר, ונדמה לי שכן, קראנו קצת על כך שזה נשלח לברנר, ופירושו של דבר, שהדברים האלה, משעה שהם יצאו לרשות הרבים או נכתבו, מבחינה מתודולוגית אני יכול לכתוב, ללמוד אותם מצד מה שהם עצמם מופיעים, ולא זקוק לכל ההדהוד של תורת הסוד ותורת הקבלה. זאת של, כן. ברנר היה חלוץ, הוא היה סופר משורר, כן, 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 כן. אז לכן, עכשיו זו שאלה מתודולוגית נתונה במחלוקת גדולה מאוד בין לומדי הרב קוק, בין ממשיכי דרכו של הרב קוק. יש כאלה שטוענים כל מילה במשנתו של הרב חייבים לפרש לפי המשמעות הקבלית שלה, לפי המשמעות בעיקר בכתבי הארי שלה. מי שמאוד משך בעבר, אני לא יודע, נמדעתי גם היום, זה הרב יוסי אביבי, שמאוד מאוד נלחם על זה, שאי אפשר ללמוד את הרב קוק בלי להדהד את המילים הקבליות. לעומת זאת, אחרים לא קראו ככה את דברי הרב קוק, בטח שלא במה שבסופו של דבר, מה שהוא כתב מעצמו כדי לצאת לרשות הרבים, בוודאי שלא, נניח באגרות. אבל גם פסקאות כאלה שנכתבו בקבצים שלו, ואם הם נכתבו בקבצים שלו, בהחלט אפשר להעלות על הדעת שכל מילה פה היא במשמעות שהרב קוק מטעין בה, אבל בכל זאת זה לא אומר שאין לה משמעות ביציאה החוצה, ואין אפשרות ללמוד את הדברים ברובד הזה. עכשיו, לכן תדעו מה אנחנו לומדים. אני לא מומחה לתורת הסוד ולא מומחה לתורת הקבלה. ולכן אין לי יכולת לקרוא את הפסקה הזאת עם הדהוד מלא לכל מה שיכול להיות שהרב קוק יטמיע בה כתוצאה, כי כשהרב קוק אמר תוהו, הוא התכוון לעולם, כמעט הייתי אומר, לעולם בנוי עצום מסביב למינוח תוהו, ואני לא מכיר אותו. ואף על פי כן, אני חושב שהפסקה הזאת היא פסקה מאוד חשובה בפני עצמה, גם ברובד הנגלה שלה, גם ברובד הפשוט שלה. בעזרת השם, אתם תזכו, ואולי גם אני אזכה, ללמוד אצל מישהו שידע להדהד את כתבי הארי ואת כתבי תורת הסוד גם של הפסקה הזאת, ואז יכול להיות שנמצא בה הרבה הרבה יותר ממה שאנחנו לומדים. אז זה קודם כל הערה מתודולוגית ראשונה. הערה מתודולוגית שנייה, כמובן הנושא הזה העסיק מאוד מאוד את הרב קוק. כלומר,
באופן כללי אני רוצה, אמרנו את זה בשיעור הראשון, צריך לזכור שהרב קוק בימי היותו בחוץ לארץ, לפני שהוא עלה לארץ, היה, אפשר להגיד, קנאי. הוא גם העיד את זה על עצמו. רב אריה לוין מעיד עליו שהוא היה קנאי, לא, רב אריה לוין מעיד שהרב קוק אמר לו שבצעירותו היה מאוד קנאי, כן. מה היה שמו של הרב קוק המדואר? אברהם יצחק הכהן קוק. אברהם יצחק? כן. היה, כן. אומרים שיצחק זה גבורה, נכון? הנה, אתה כבר מהדהד. אה, אתה אני... אנחנו מדברים על שפה פשוטה, קראו לו איציק, בסדר? לא, לצורך העניין, אתה מבין? הנה... כן, אבל פשוט לי זה מתחבר ככה. זכותך, אבל אני לא בטוח שאנחנו לא הולכים לשם. כן, אבל היה לי, כן, טוב, אני אהיה בשביל. אז אם כן, אז אם כן, הרב, רב אריה לוין סיפר שהרב אמר לו, אבל האמת היא שאפשר לראות את זה. מי שיקרא חלק מהכתבים שלו על הציונות, על החילוניות, לפני העלייה שלו לארץ, ואני לא יודע שהרב קוק כתב את זה, אז אולי הסגנון יראה לו שזה הרב קוק, אבל מבחינת התוכן, זה לא רק שזה, זה נטורי קרתא. לא רק זה, אלא הוא פרסם את המאמרים בעיתון הכי הכי קיצוני שהיה. כן? הכי הכי קיצוני, בכתב העת, לא עיתון, כן? בכתב העת. הכי הכי קיצוני שהיה, אני מכוון להגיד, מה שהיינו קוראים היום חרדי קיצוני, אז לא היה מושגים שכאלה. מה שמראה עוד יותר, שם הוא היה נמצא. צריך לדעת את הדברים האלה. כלומר, אהבת ארץ עצומה מאוד, גדולה מאוד, אהבת האומה בכללה, אבל ממש קרע בינו לבין האלה שהקימו את התנועה הציונית, המגבשת הזהות הישראלית על חשבון הזהות היהודית. דברים קשים. איך אני יודע את זה? א', תקראו לבד. אבל ב', עובדה בולטת מאוד היא שרב צבי יהודה, זכר צדיק לברכה, לא הכניס למאמרי הראייה את המאמרים המוקדמים של הרב קוק. כשערכו את מאמרי הראייה, זה אוסף המאמרים של הרב קוק, יש את זה הרבה פה בבית מדרש, לא הכנסו המאמרים האלה. אין ספק שהרב קוק עבר דרמה גדולה עם הגיעו לארץ, שהוא היה, זאת גדלותו העצומה. התיאוריה לא התאימה למציאות. התיאוריה לא התאימה למציאות, כי במציאות הוא פגש אנשים שמצד אחד כן מתאימים לעזיבת שבת, עזיבת תורה ומצוות, בעיטה בקדוש ובטהור וכל הדברים האלה מצד אחד. מצד שני, חלוצים, מוסרי נפש, נאבקים על צדק ועל מוסר ועל יושר, עבודה עברית, הגנה עצמית וכדומה, זה לא, צריך לעשות רוויזיה. בכלל בתפיסה, בהסתכלות. רוויזיה זה הפרדה? לא, שינוי. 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 כן. צריך לעשות ממש שינוי בדברים האלה. ומאמר הדור הוא כמובן אחד היצירות הגדולות ביותר, שהן תגובה לפענוח מתחדש של הרב קוק לדור. וזה גדלותו ועוצמתו הגדולה של רבנו הגדול, ש... בשעה שהוא נתקל עם מציאות שהיא לא תואמת תפיסת עולם, אז הוא לא ננעל, אלא היה מסוגל להכיל את כל התופעה החדשה הזאת. הרבה מהדברים האלה קצת, זאת אומרת, הרבה כתובים, מי שרוצה לקרוא בדברים שכתב הרב שחר רחמני בלנבוכי הדור, כאשר הוא מנסה לענות על השאלה למה הרב קוק לא הדפיס את בסופו של דבר לנבוכי הדור, וכדומה, על היחס המשתנה של הרב קוק לעולם שסבב אותו, ואני מדגיש, לא רחוק מפה. לא רחוק מפה, באמת, בטווח הליכה, יכול להיות שבחנוכה קצת נלך בעקבותיו, כל הדברים האלה הראו לא רחוק מפה, מהנקודה שאנחנו יושבים בה. הרב שחר רחמני? כן, בספר שנקרא לנבוכי הדור. זה ספר של הרב קוק, שהרב קוק לא הדפיס, לא הוציא לאור, ושם ב... לנבוכי הדור, זה כמו מורה נבוכים, אז מין משחק, כן, אוקיי, בדיוק. אז בואו נראה איך הרב מתמודד עם השאלה הזאת. ההדרכה הרגילה של טון ויושר בשמירת המידות הטובות וכל דת ודין, זהו עניין תהלוכות עולם התיקון.
כלומר, הרב קודם כל מסמן את חוט השדרה הבסיסי והיסודי שקיים לנגד עינינו. יש מיינסטרים, כן? יש זרם מרכזי שהיא הדרכה רגילה של תום ויושר, שמירת מידות טובות, שמירת הלכה, כל דת ודין. זהו תהלוכות, זהו עניין תהלוכות עולם התיקון. יש עולם בסיסי של תיקון שהוא העולם שאנחנו מכירים, העולם של אנשים שהולכים בדרכה ישרה, במידות טובות, בתלמוד תורה, בהתקדמות, בשמירת הלכה וכדומה. זה העולם שעליו אני לא הולך לדבר בפסקה הזאת. זו התשתית. אני הולך לדבר, אומר הרב, על אלה שמתפרצים ממנו, ותכף נראה לשני כיוונים מנוגדים. וזה כבר במשפט הבא. וכל ההתפרצות מזה, בין מצד קלות דעת והפקרות, ובין מצד עליית דעת והתעוררות רוח עליון, הוא מעניין עולם התור. כלומר, מימין ומשמאל, תכף נראה שהוא גם משתמש במינוחים האלה, ימין ושמאל, לדרך המרכזית של עבודת השם, תיקון המידות, תלמוד תורה, ההולך ומתקן, יש התפרצויות, וכבר כאן הרב קוק, הוא לא רומז, הוא אפילו יותר מרומז, כותב, יש התפרצויות משני מניעים שונים לחלוטין, וגם לשני כיוונים שונים לחלוטין. יש, המכנה המשותף של ההתפרצויות זה עולם התוהו, לא עולם התיקון, שזה העולם הבסיסי והיסודי, כמובן מושג קבלי, ואלה עולם התוהו, על העולם שלא מקבל את הדרך כפי שהיא, מבקש לחזור אל התשתיות של העולם, אל הסערה של העולם, אל התוהו ובוהו וחושך על פני תהום, לפני שנוצרה דרך התיקון. אבל אם אתם קוראים בעין בוחנת, הרב כבר פה מדבר על שני אפיקים של התפרצות, נכון? אפיק אחד של התפרצות, של קלות דעת והפקרות. זאת אומרת, יש כאלה שלא רוצים להיות בתוך עולם התיקון, בגלל שעולם התיקון גדול עליהם. הם לא רוצים להיות שם. הם רוצים להיות בעולם שהוא יותר קלות דעת, יותר הפקרות, פחות מחייב, פחות מנתב לכיוון אחד הכרחי. ודבר השני, ובין מצד, והנה, זה כבר כאן אנחנו רואים את גדלותו ועוצמתו של הרב קוק, ובין מצד עליית דעת והתעוררות רוח עליון. שמים לב? הרב כותב שיכולה להיות התפרצות מעולם התיקון, שנובעת לא מהפקרות, לא מיצר הרע, לא מקלות דעת, אלא להפך. מצד עליית דעת והתעוררות רוח עליון. שתי תנועות של תוהו. תנועה אחת עולם התיקון קטן עליה, סליחה, גדול עליה, זה ההתפרצות לזה, ותנועה אחת שעולם התיקון קטן עליה, שהיא מבקשת הרבה יותר ההתפרצות הזאת, ועולם התיקון לא נותן לה את זה. כן. מה זה עולם התיקון? הוא כתב, עולם התיקון זה תום, יושר, מידות טובות, שמירת הלכה, כל דת ודין. זה אדם ששואף להיות טוב? לא רק זה, לא רק אדם, אדם ששואף להיות תם וישר, נאמן, לפי החוקים, לפי הכללים, והוא כל הזמן מתקדם, מתמיד יותר, לומד יותר, משקיע יותר, מתעלה יותר, מתרומם יותר וכדומה. זה עולם התיקון. זה כאדם פרטי, אני מצליח להבין, אבל מה זאת אומרת כעולם שבו... עולם התיקון הוא לא מושג יחידאי. עולם, כל מעלה אצל הרב קוק, גם תיקון כלכלי יכול, גם כלכלה יכולה להיות בעולם התיקון. כלומר, כלכלה שמנסה להיות יותר צודקת, יותר הגיונית, יותר שוויונית, או להפך, לא משנה, יותר זה. בדיוק. כל חתירה לעולם יותר שלם. לעומת זאת, עולם ההתפרצות זה עולם של הרס בדרך כלל. אבל יש הרס שמבקש להרוס את עולם התיקון, ויש הרס שכואב את העובדה שעולם התיקון לא מספיק לו. תכף תראה, רק התחלנו, אוקיי? והנה הוא כותב את זה במפורש. אלא שיש הפרש גדול בפרטים של עולם התוהו עצמו, ובנטיותיו לשמאל או לימין. אלה שמעניינים את הרב קוק זה כמו... לא, סליחה, על שניהם הוא כותב. מצד אחד, האידיאליסטים הגדולים רוצים בסדר יפה וטוב, מוצק ואדיר כזה, שאין בעולם לו דוגמה ויסוד. כלומר, שעולם התיקון הקיים הוא לא מספיק להם.
על כן הם מהרסים את הבנוי לפי מידת העולם. המעולים יודעים גם לבנות את העולם הנהרס. אבל הגרועים שהנטייה האידיאלית היותר עליונה נגעה בהם רק נגיעה כלשהי, הם רק מחבלים ומהרסים, והם הם המושרשים בעולם התוהו בערכו הנשפל. למור, כשאנחנו פוגשים התפרצות, אני אציג את דברי הרב בזווית אחרת. כשאנחנו פוגשים התפרצות שמבקשת אפילו להרוס את עולם התיקון היציב והקבוע והמתקדם והמתעלה שאנחנו חיים בתוכו, אומר הרב, צריך לבדוק היטב. צריך לבדוק היטב. לפעמים הדבר נובע מגדלות נפש עצומה, שמבקשת הרבה יותר ממה שעולם התיקון השכיח מעניק, ולכן היא קודם כל מבקשת לנפץ את העולם הזה ולתת משהו אחר. אני שוב אדגים, נניח, מישהו שרוצה שהתפילה תהיה הרבה יותר נוגעת, מאמינה, קשורה וזה, ואז הוא קודם כל לנפץ את העובדה שמתפללים 3 פעמים ביום, אותה תפילה ואותו מקום ואותו זה וכדומה, ולחתור לתפילה שאין כדוגמתה, שבדרך כלל זה התפרצות, זה הרס, בודדים מצליחים באמת לבנות עולם תיקון יותר גדול, אבל זה יכול להיות. זה יכול להיות. ומצד שני, אלה שמתפרצים יכולים להיות או כאלה שבכלל מלכתחילה התפרצו למקום נמוך, מה שראינו בהתחלה, או אלה שהסגב הגדול טיפה נגע בתוכם, אבל אין להם את יכולת ההתמדה והמשכיות וההתעלות והיצירה והכמיהה לאותה תפילה ייחודית עליונה, ואז הם מוצאים את עצמם בתוהו מוחלט, כלומר לשבור הם שברו, ולבנות בניין הם לא בנו. יש, אם שוב נציג את זה מאותה זווית, מהזווית הזאת, אם כן לפנינו מבט מנתח, מבט מחייב בדיקה, בירור, של כל ההתפרצות שאנחנו רואים מסביב. בניגוד, כלומר אם אני שואל מול מי הרב כותב, אין ספק שהעמדה הדתית המקובלת היא שכל התפרצות היא שייכת לנפילה. כל התפרצות שייכת לנפילה, והרב מסוגל לראות שחלק מסוים של ההתפרצות לכיוון התוהו מבוסס על בקשה עליונה גבוהה מאוד שלא מוצאת לה סיפוק בתוך עולם התיקון, ולכן היא הורסת אותו. לפעמים נדירות היא מצליחה לבנות איזושהי אלטרנטיבה, אבל הרוב נגע בה איזושהי בקשה גדולה, ובסופו של דבר היא מוצאת את עצמה נופלת ומדרדרת לעולם התור. זה קודם כל מפה. כן. מי? אורי. החילוק של המעולים והגרועים זה בתוך האידיאליסטים? אני חושב שכן. אני חושב שבתוך. אם אני קורא עברית, אני חושב שבתוך, כן. השאלה שלי נבנתה על ההנחה הזאת בעצם, איך אפשר להגיד שהאידיאליסטים הגדולים הם כביכול הגרועים? איך זה אפשר להגיד שהנטייה האידיאלית העליונה נגע בהם רק טיפה? הרי בסופו של דבר הוא קורא להם אידיאליסטים הגדולים, לא נראה לי שאתה מגיע להיות אידיאליסט גדול בלי שיש בך קצת יותר מטיפה נגיעה. למה? צריך הרבה התמדה והרבה... אלא, אבל אין להם, בדיוק, זה בדיוק הבעיה. הבעיה היא שמצד אחד... עזוב, אני לא בטוח שאתה דקדוק הזה, זאת אומרת, אתה מניח את המבוקש, אתה מבין? כלומר, הם, יש בהם כוחות אידיאליסטים גדולים, ואין הם, אתה בעצמך אמרת, יש להם בקשות ענקיות, אבל למשל, אין להם את היכולת לשלם את המחיר שלהם, את ההתמדה, את הקביעות, את הזה, ואז הם נופלים, למרות שהם אידיאליסטים גדולים. כן, ירון. יכול לנסות להמחיש את זה על ידי דוגמה קצת פוליטית? לא. אוקיי, לא, מספיק. אני חושב ש... בוא נשמור על הכן שלנו. אתה יכול אחר כך, בסדר? אבל... אוקיי. נשמות דתוהו, עכשיו אומר הרב, הולך להיות עוד יותר רחוק. נשמות דתוהו גבוהות הן מנשמות דתיקון. אתם מבינים למה? גם בעקבות ההערה האחרונה ששמענו, הם מבקשים אידיאלים ענקיים, חלקן. גדולות הן מאוד. מבקשות הן הרבה מן המציאות. מצד שני, מה שאין הכלים שלהן יכולים לסבול.
מבקשות הן אור גדול מאוד. כל מה שמוגבל, מוקצב ונערך, אני חוזר לדוגמה המסוימת שנתתי, לתפילה. הן מבקשות שהתפילה תהיה בדבקות טוטלית, בחיבור עליון, רק דוגמה אחת, כן? וכל מה שהוא מוגבל, מוקצב ונערך, אינן יכולות לסתו. הן ירדו ממעלתן מראשית הנטייה של ההוויה להיוולד, התרוממו כשלהבת, כלומר משהו הדליק אותן, ונדאחו. ולכן, שאיפתן הבלתי סופית לא תכלה. הנן מתלבשות בכלים שונים, שואפות הרבה יותר ויותר מהמידה, שואפות ונופלות. מצד אחד, רואות שאינן כלואות בחוקים, בתנאים מוגבלים שאינם נותנים להתרחב לאין קץ, למרומים אין די, ולכן הנן נופלות בתוגה, בייאוש, בחרון, ומתוך קצף, ברשע, בזדון, בשפלות, בחיעור, בתיעוב, בהירוס, בכל רע. שימו לב, הכל בכפוף לכך שהן גבוהות מנשמות התיקון. כן? הכל בכפוף לכך. הציצה החיה שלהן איננה שוקטת. מתגלות הן, והנה עכשיו הרוב אומר למי הוא מתכוון, בעזי הפנים שבדור. הרשעים בעלי הפרינציפים, הפושעים להכעיס ולא לתיאבון, נשמתם גבוהה מאוד. מאורות דתוהו. הם בחרו בהרס, הנה מהרסים, העולם מתשטש על ידם והם אימו, אבל תמצית האומץ שיש ברצונם היא הנקודה של קודש. זאת אומרת, היכולת שלנו לראות בתהליכי אידיאליזם שנלחם נגדנו, נגד הקודש, נגד התואר, נגד הצניעות, נגד הזה, לראות בזה נשמות עליונות גבוהות דתו. זה בשורה ענקית. זה בשורה ענקית, כי תכף נראה מה הרב קוק מסיק מבחינת ההתקשרות. אבל קודם כל לתת מבט אחר לגמרי על דברים שהאינסטינקט אומר, הם הכי גרועים, הם הכי ראשיים, הם אנטי פרינציפ, בפרינציפ, כן? בדווקא, בלהאחיס, לא לתיאבון, הם דווקא נלחמים על ערכים שמנוגדים לחלוטין. האם אנחנו מסוגלים, שואל הרב? או לא, הוא לא שואל, הוא אומר, אנחנו חייבים למצוא, מצד אחד לא להתחמק ולא ליפות את המציאות המעשית, אבל להיות מסוגלים לראות את האידיאליזם, את הבקשה, את השאיפה, את האומץ שיש בהם. ולא רק זה, את מה שאנחנו יכולים לקבל מהם. תראו את ההמשך. אבל תמצית האומץ שיש ברצונם היא הנקודה של קודש, כשהיא נספגת אל הנשמות המשוערות במהלכן, היא נותנת להן את עוז החיים. זאת אומרת, יכול להיות שדווקא מתוך החיבור או מתוך המפגש עם העוצמות האידיאליסטיות הענקיות הגדולות האלה, אלה שהולכים בעולם התיקון יוכלו לקבל אנרגיות שלא היו צומחות בתוך עולם התיקון, אלא רק מבחוץ. כן. זה ממש מקביל לחכם עדיף מנביא. למה? כאילו... שיש לנביא את המקום של הכוחות החזקים ואין לו את הכלים במציאות, אז הוא שובר אותם. מעניין, מעניין. יכול להיות, כן. למה הרב בפסקה הזאת לא מחלק? הרי קודם דיבר על שני סוגי נשמות. לא יודע, בוא נראה לאן זה הולך. אני חושב שהרב לא מחלק, כי התפקיד שלו כרגע הוא לא להזהיר מפני הנשמות דתו הנמוכות. אני מסכים, אבל צריך, אם אני מדובב את הרב בין השורות, זה לא נושא כרגע. לא, יש קואליציה מספיק גדולה להילחם נגד נשמות התאו הנמוכות. אולי גם הוא כן מחלק את זה שהוא אומר להכיס ולא לתאבון. לא, זה בדיוק מה שאורי שואל. אורי שואל, אז למה הוא לא גם מזהיר אותנו מפני הנשמות תאו של לתאבון? תן לה, נכון, אם אני הבנתי נכון. לא, בפסקה זה די נראה שהוא מדבר נשמות בתור
הגבוהות. מאוד. אומר את זה. כן, מה? למה? לדעתי הוא אומר את זה. הוא אומר את זה בזה שהוא רואה בזה תהליך. כן, כן. וצריך להבין, פה נמצא החידוש. זה שיש נשמות דתו נמוכות, וכולם מסכימו. אתה מבין? אפילו יש זה שיש נשמות דתו שנגעו באיזה משהו עליון, ולאחר מכן, זה כולם הסכימו. אבל זה שיש נשמות דתו שהם אנטי, שהם נלחמות, שהם נאבקות, שהם פרינציפ, שהם להכי, שכל זה, שהרב מצליח לקרוא בהם את הבקשה שלא באה לידי מיצוי, ולא רק זה, אלא את הברכה שיכולה להתרחש כאשר המפגש עם הנשמות התורה האלה יתקיים עם אלה שנמצאים בתוך עולם התיקון, לטובת אנשי עולם התיקון, זה המשפט האחרון שקראנו, כן? שהיא נספגת אל הנשמות המשוערות במהלכן, משוערות במהלכן זה נשמות עולם התיקון, שפועלות לפי דין, שיעור וכדומה, היא נותנת להם את עוז החיים. אוקיי? זה מבט... כן, כן. אני רק לא רוצה... כן. הפסקה הראשונה, אבל הוא מתייחס למעולים, שהוא אומר, המעולים יודעים גם לבנות את העולם הנהרס. נכון. זאת אומרת, הם לא רק עוזבים, הם גם כן מצליחים לשאול. נכון, אבל לדעתי, המעולים האלה הם כל כך בודדים, שלא עליהם נמצא הפוקוס של הפסקה הזאת. אוקיי. כן. מה עם האורות שבתוהו? האורות שבתוהו, המעשים שלהם הם תוהו. אבל האור, הבקשה, החיפוש, האידיאליזם, הכמיהה, הנכונות לשלם מחיר, זה האורות שבתוהו. ומשם ישר. בדיוק, בדיוק. אוקיי. מה הכוונה המופרש שזה נותן כאילו עוז החיים לנשמות שלהם? למשל, שוב, אני צריך מאוד מאוד להיזהר לתרגם את זה למשהו, אני רוצה לתת אילוסטרציה, רק ציור, אני לא יודע שלזה הרב התכוון, כן? אבל למשל, בהחלט יכול להיות שכל תנועת ההתיישבות וההתנחלות שקמה מתוך הציונות הדתית, לא הייתה קמה אם היא לא הייתה פוגשת קודם את תנועת ההתיישבות של מה שהרב ראה רוד התוהו, בקיבוצים, בזה שהלכו לכיוונים אחרים, אבל המפגש עם כוחות החיים האלה הניעו גם את העולם הדתי מאיזה סוג של בינוניות לסוג של פריצה קדימה. דוגמה, יכול להיות שזה אותו דבר בתחום האומנות, של התרבות, של היצירתיות, המון המון דברים. מבחינת תנועת הנפש, כאילו, מישהו נפגש, כאילו... כן, האווירה, בוודאי, בוודאי, אתה חי באווירה כללית. אם אני חוזר לדוגמה שנתתי, שוב, אני לא בטוח, אבל אם אני חוזר לדוגמה שנתתי, כל מי שגדל במדינת ישראל, בארץ ישראל, ב-30 השנים הראשונות שלה, נפגש עם האידיאליזם, עם המסירות נפש, עם כל זה וכדומה, שלא רוד אותו. וזה לא, גם אם זה לא היה מפגש של אחד על אחד, מבחינת הרוח הכללית, בוודאי שזה היה... ככה, ואז האם זה נתן השראה לאלה שהולכים בעולם המשוער? אני חושב שמאוד. אני חושב שמאוד, ואפשר לתת עוד הרבה דוגמות, רק אני רוצה מאוד להיזהר, כי אנחנו רוצים לראות את הרב קוק ולא את איך שאני מבין את הרב קוק, אם כן אומר איזה, אבל אני שומע פה המון, המון, המון דברים, כולל, ניקח את דוגמה, אם אני מחפש משהו כיום, אני חושב, אני חש הרבה פעמים שחלק גדול מהמאבק האקולוגי הוא סוג של יצירת דת חדשה, עבודה זרה חדשה, חלק מהרס עולם התיקון למען כל מיני דברים, חלק מזה. האם יכול להיות, האם יש קשר בין פרינציפים של אנטי, של הריסת עולם היהדות לבין עולם הסביבה? בהחלט יכול להיות, אני חושב שאתה תסכים שיש חלק מזה. אבל האם כש... האורות האלה, האידיאליסטיות הגדולה על נושא אקולוגיה בסביבה פוגשת את האנשים המשוערים בתוך עולם התיקון, האם היא יכולה להציט אותם, להגדיל אותם כתוצאה מהמפגש הזה? התשובה שלי היא חד משמעית כן. האם הרב קוק לזה התכוון? לא יודע. לא יודע, אני רק עכשיו אמרתי דוגמה אם אתה מחפש מימינו. כן, רק שאני לא אובן, לא נכון, אני לא אמרתי שכל העולם האקולוגי וכל זה וכדומה, אמרתי ציר אחד, כן, שחס וחלילה לא אובן, לא נכון. אוקיי, עכשיו אומר הרב יותר מזה, כל זה נכון תמיד, היה נכון בתקופות שונות זה, אבל בשנים שלנו ביותר, אולי פה היה נכון לשים enter, כן,
להתחיל פסקה חדשה. ביותר הן מתגלות באיזה אחרית ימים, בתקופה שלפני הרת עולם, שקודם להוויה יצירית חדשה ונפלאה, בתחום של ההתרחבות הגבולים, בטרם לידת חוק שמימה על החוקים, באיתותי גאולה מתגברת חוצפה. זה כמובן לקוח מתוך המשניות במסכת סוטה, שהן מדברות על הדור של עקבתא דמשיחא, חוצפה יסגי, והרב אומר, זה חלק מתהליך הגאולה, הוא קודם כל התפרצות הכוחות, שנובעת מתחייה חדשה, מעוצמות חדשות, מחיפושים חדשים, שהדרך הדתית הממוצעת הרגילה של עולם התיקון, היא אפורה מדי בשבילם. ולכן זה כמעט, by definition, אומר הרב, זה לא תאונה שהדבר הזה קרה. מהלך הגאולה מתחיל קודם כל ביצירת נפשות כאלה. ושר מתחולל, הולך וזועף, פרצים אחר פרצים יפרצו. חוצפה מחוצפה תגדל, למה? מעין קורת רוח בכל האוצר הטוב של האור המוגבל והמצומצם. מפני שאיננו ממלא את כל המשאלות כולם. מפני שאיננו מסלק את כל המסכות מעל כל פני הלוט, שאיננו מגלה את כל הרזים ואיננו מסביע את כל המאוויים. ולכן, בועטות הן בכל, בחלק, גם בחלק הטוב, בגרעיני העושר המוביל אל המנוחה ושלוות העולמים, המוביל אל עדני עד, אל רוממות נצחי נצחים. הנשמות האלה בועטות וזועפות, משברות ומחלות, יורדות לראות בשדה זרים, מספיקות בילדי נחר, מחללות גאון כל צבי, ואין נחת. מראות הן הנשמות הלוהטות האלה את כוחן, ששום סייג והגבלה לא יוכל לעצור באדם. והחלשים שבעולם הבנוי, בעלי השיעור והנימוס, מתבעלים מסתם. מי יגור לנו אש אוכלה? מי יגור לנו מוקדי עולם? כלומר, זו התגובה הטבעית של אלה שנמצאים בעולם התיקון, שהם נבלים מזה. מאוד טבעי, כי הנשמות האלה של עולם התוהו, הורסות, בועטות, מחלות, מרסקות, נלחמות נגד כל מה שרק יכול להיות, שקדוש לך, שיקר לך, שהוא חלק מזה, ולכן יש בהלה גדולה. אבל, אומר הרב, באמת לא היה פחד. רק חטאים בעלי נפשות חלושות וחנפים הם פוחדים ורעדה אחזתם. אבל גיבורי כוח יודעים, שגילוי כוח זה הוא אחד מהחזיונות הבאים לצורך שכלולו של עולם, לצורך אימוץ כוחותיה של האומה, האדם והעולם. אלא שבתחילה מתגלה הכוח בצורת התור, ולבסוף יילקח מידי רשעים ויינתן בידי צדיקים, גיבורים כאריות, שיגלו את אמיתת התיקון והבניין, בעוז רוח של שכל צלול ואמיץ, ובאומץ נפש של הרגשה והתגלות מעשית קבועה וברורה. הסופות הללו יחוללו גשמי נדבה, ערפילי חושך אלו יהיו מכשירי אורים גדולים, ומאופל ומחושך עיני עברים תראינה. כאן בואו קודם כל נאסוף את המבנה של מה שכתוב פה. מה שכתוב פה הוא כך. כשאנחנו בוחנים, מסתכלים את ההתפרצויות מתוך עולם התיקון המדוד והמשוער, תשומת הלב שלנו צריכה להינתן בפסקה הזאת, באופן מיוחד, להתפרצויות שנוגעות מגודל ומסגב ומדיאליזם ומפער עצום בין ההרס שהן מחוללות, שגורם לנו קרע עצום איתם, ובין היכולת שלנו לקרוא את העוצמות המתחוללות שם. את הבקשה, את האומץ, את החיבור לחיים, את היושרה, את המוסר, את כל הדברים הנפלאים שההתפרצויות האלה נובעות מתוכם, ושהעולם, התיקון, המדוד, זה, הן לא מצליחות להיכנס לתוכו. קודם כל, זה קריאה שכבר לא מחלקת את העולם לטובים ורעים, אלה שנמצאים בעולם התיקון ואלה שנמצאים, כלומר, יש תפקידים בעולם, יש את תפקיד מאוד עמוק ומאוד יסודי, ואולי שורשי ביותר הוא להיות בעולם התיקון, ויש את אלה שתפקידם, שתנועתם, שזה הוא להתחבר משורש נשמתם, מה שהרב כותב, הם שייכים לעולם שאיננו יכול להיכנס לתוך הקצבה ולתוך זה וכדומה, והם שייכים לעולם התור.
להזהיר, כמו שאתם כולכם הזהרתם מקודם, לא כל מי שמתפרץ שייך לעולם התוהו הגבוה, חס וחלילה, להפך. הרבה פעמים אנחנו מוצאים דווקא בנפילה, דווקא בירידה, דווקא במקום הבעייתי ביותר והנמוך ביותר, שההתפרצות נובעת ממה שהרב כתב בשורות הראשונות, כן? של קלות דעת והפקרות. אז לא צריך לעשות אידיאליזציה מכל התפרצות, אבל בתוך התנועה הגדולה הזאת של התפרצות, יש סגב וגודל עצום. זה קריאת הדבר. לא רק זה, אומר הרב, אלא עכשיו בוא נתבונן על עצמנו, איך אנחנו, איך אלה שנמצאים בתוך העולם המדוד והתיקון, מסתכלים על הדבר הזה. וכאן הרב מאבחן אותנו. הוא אומר, אנחנו נחלקים לשניים. חלק ענק מתוכנו, רובנו, זה גורם לנו לחרדה, לתינה, לקרע, לחלוקת העולם, מי יגור לנו אש אוכלה, מי יגור לנו מוקדי עולם, פחד, וכדומה, זה, אנחנו רואים את זה. אבל מי שמצליח להיות שייך לגיבורי הכוח, ופעמיים, א' בכלל, בגלל אמונו והסתכלותו הבסיסית, על נשמות דתו הגבוהות. אבל ב' בגלל נוכחות עמוקה מאוד בחוויית הגאולה, בחוויית התחייה, בהבנת מה זה גאולה ותחייה. שגאולה ותחייה משמעותם, השבת הכוחות, העוצמות, הבקשות, התשוקות, כל האנרגיות העצומות שמתחוללות, והבנה שמה שכרגע עולם התיקון מציע הוא לא מספיק. מי שמתבונן על זה ככה, הוא גם מסוגל להתברך מזה. אם אני מחפש לעצמי דימוי, אני משתמש בזה הרבה, זה המאבק של יעקב עם המלאך. במאבק של יעקב עם המלאך, יעקב נאבק עם שרו של עשיו, נקרא לזה כרגע לצורך כוחות תוהו. נאבק עם המלאך ככוחות תוהו. וקרו שני דברים. אחד, ותקע כף ירך יעקב. זאת אומרת, מצד אחד, הוא שלם מחיר יקר על המאבק הזה. והמאבק הזה אפילו הפך להיות מצווה לדורות. לזכור לדורות את העובדה שמאבקים רוחניים גדולים, עוצמתיים, גורמים נקע, גורמים תקע, כן, תקע כף ריח יעקב, ומצוות גיד הנשה מזכירה לנו את זה לדורות. אסור לנו לשכוח לרגע שיש הרבה מאוד תהליכים רוחניים שאנחנו צריכים להיאבק איתם, והם לפעמים פוצעים בנו ועושים בנו ומכאיבים לנו וקשים לנו. כל מפגש של היהדות, עם שרים כאלה, זה יכול להיות השר הכנעני, יכול להיות השר ההלניסטי, השר הרומי, השר האריסטוטלי, השר הדרוויניסטי, השר השורולוגי, השר הביקורת המקראי, השר הפוסט-מודרני, כל זה גרמו לנו מכות קשות. מצד שלישי, זה מה שהרב כותב פה, הסיפור הזה מסתיים בלא אשלחך כי אם ברכתני. זאת אומרת שהגיבורי כוח מסוגלים לראות את מה יכול להיוולד כתוצאה מהמבט הזה, כתוצאה לפעמים מהמפגש הזה, כתוצאה מהחיזיון הזה. יכולה, זה צריך, והם קודם כל מתבוננים על כך. תבינו, זה מהלך תחייה וגאולה. מהלך תחייה וגאולה מחייב אנרגיות חדשות, אימוץ כוחותיה של העולם. זה בהתחלה מתגלה בתור תוהו, אבל ככל שיילקח בידי הרשעים, יינתן בידי הצדיקים גיבורים כעריות. כלומר, זה בעצם אופי של מהלך הישועה כפי שהוא אפילו, היינו יכולים להבין אותו מראש. מי שקורא את הנבואה ביחזקאל, מי שנמצא בשיעור ביחזקאל, נגיע לזה, ייקח עוד כמה שבועות, עוד אפילו אולי חודשים, אבל אולי אפילו בתורה, על הרעיון היסודי שגאולה היא ונתתי לכם רוח חדשה, ונתתי לכם נפש חדשה, עורלת לב מוסרת, כוחות עצומים נוצרים ונולדים, והם בהתחלה, הם מתפרצים, כוחות הם לא יכולים להיכנס לתוך מסגרת ולתוך תבנית ולתוך איזושהי תשתית שהיא כן, שהיא חונקת אותם. אבל דווקא העוצמות האלה יכולות לגרום לעולם
התיקון המושג ניעור, העצמה, אופקים חדשים, אפשרויות חדשות, מפגש חדש עם עולמות, עם עולמות אחרים, ובסופו של דבר הרב מאמין שכל עולם הצדיקים, אני תראו את השורות ככה לקראת הסוף, ולבסוף יילקח מידי רשעים וינתן בידי צדיקים גיבורים כעריות, שיגלו את אמיתת התיקון והבניין בעוז רוח של שכל צלול ואמיץ, ובאומץ נפש של הרגשה והתגלות מעשית קבועה וברורה. כלומר, הם במידה, אני יודע מה, אולי המילה פה, ירסנו את הכוחות המתפרצים האלה וירתמו את הכוחות האלה להתעלות בתוך הרגשה, התגלות מעשית, קבועה וברורה, והדימויים של הרב קוק, הסופות הללו, שהן מפחידות, שהן מאיימות, שהן ברקים ורעמים, ורוח נוראה שמנשבת והורסת הכל, יחוללו גשמי ברכה. ערפילי חושך אלו יהיו מכשירי אורים גדולים, ומאופל ומחושך עיני עיוורים תראינה. אני רוצה, כיוון שהרב מדבר פה על גאולה, אני רוצה דווקא ללכת להתחלה. מציע לכולם לקרוא את פירושו המופלא של הרב קוק להגדה של פסח, מתחילה עובדה עבדה זרה היו אבותינו. אני אתן לרגע רקע ותראו איך הדברים ממש חלק ממשנה שלמה של הרב קוק. כידוע לכם, ההלכה אומרת שצריך להתחיל בגנות ולסיים בשבח. למה? כשאתה מספר את ההיסטוריה שלך, אתה מספר את תולדות עם ישראל, למה להתחיל בגנות ולסיים בשבח? אז ההסבר המקובל הוא, תתחיל בגנות, כלומר, צייר איפה היינו, באיזה בור היינו, באיזה חושך היינו, ועל ידי העובדה שהרקע של הסיפור יהיה בגנות, אז השבח יהיה הרבה יותר בולט, כן? כי אם אתה לוקח שבח ולא מציב לו רקע שחור, אלא מציב לו רקע בהיר, אז השבח לא בולט. אבל אם אתה מצייר באיזה תהום שקענו ולאן נפלנו, ואחר כך אתה מצייר את את האלטרנטיבה, את הצמיחה, את הגאולה ואת הישועה, אז הגאולה והישועה הרבה יותר בולטים. אבל הרב קוק לא מפרש ככה. כי בפירוש הזה יוצא שתקופת הגנות היא גנות. היא לא משתתפת בבניין. היא לא משתתפת ביצירה. אלא תקופת הגנות היא החושך הגדול, התוהו, שכאלטרנטיבה לו נוצר התיקון. אבל מי שהבין טוב את הפסקה הזאת, הרב קוק לא יפרש ככה. הרב קוק מפרש בהגדה של פסח שהגנות היא צורך השבח. זאת אומרת, הגנות היא חלק מהבניין, והוא הולך רחוק מאוד עם זה. הוא אומר, חסד עשה הקדוש ברוך הוא עם תולדות האמונה שעם ישראל היה קודם עובד עבודה זרה. מתחילה עובדה עבודה זרה היו אבותינו. באלפיים השנים, לא עם ישראל, אני כבר נגיד, התשתית שלנו היא עבודה זרה. כי העבודה הזרה הבטיחה שעבודת האלוהים לא תהפך להיות נזירית, רחוקה, מופשטת, מין בודהיסטית כזאת. העבודה הזרה הבטיחה שהיא תהיה חושנית. אחרי 2000 שנים של חושניות, של קשר אל הטבע, אל המציאות, אל הכוחות, אל כל זה, שצמחה מתוך זה האמונה, צמחה אמונה עם עוז החיים הטבעיים. צמחה אמונה מתוך ההוויה הממשית של האדם, של החושים שבו, של היצריות שבו, של האומנות שבו, וכל זה הפך להיות חלק, כלומר עולם התוהו הפך להיות חלק מבניינה של האמונה. כשאנחנו אומרים התחילה עובדה עבדה זרה היו אבותינו, אנחנו לא אומרים בוא נצייר כמה התחלה הייתה איומה ונוראה כעובדה עבדה זרה, כדי להבליט את השינוי הגדול שקרה במעמד הר סיני. אלא אנחנו באים ואומרים, בואו ראה מה נוצר בנו בתקופת העבודה הזרה, שהיא הייתה איומה ונוראה בעולם, היא הייתה כוחות התוהו, אבל כשכוחות התוהו האלה היוו את התשתית של האמונה, איזה תרומה עצומה הייתה לתקופה הזאת כחלק מבניינה של האמונה. אתם ממש יכולים לראות, אם פה הרב מדבר על הגאולה, על התחייה, שם הוא מדבר על ההתחלה, כן? אבל הכוחות הם אותם כוחות. בין בהתחלה ובין בתחייה, יש כוחות,
כלומר, שני חידושים יש פה לרב. א', שהתפרצות יכולה לבוא מסגב, מגודל. עד כדי כך שהוא יכתוב, נשמות דתוהו גבוהות הן נשמות דתיקון. ב', שמה שנראה כהרס, הוא באמת הרס. מה שנראה כלאחיס, הוא באמת לאחיס. מה שנראה, כל הדברים האלה הם באמת כאלה. אבל יש להם שורש. והשורש הזה, כשהוא יפגוש את עולם התיקון ועולם ההליכה בשמירת המידות הטובות וכל דת ודין, הוא ינער אותו, הוא יציס אותו, הוא יפגיש אותו עם תנועות, עם עוצמה, עם כוח, עם שגב, שלא היה נולד, בלי, כל אלה לא היו נולדים, בלי כל המעטפת שנמצאת מסביב. ואז יום, זה יתברר שזה חלק מתהליך התחייה. תהליך התחייה מתחיל ביצירת הכוחות האלה. הכוחות האלה מטבעם לא מנותבים, לא מצליחים להיכנס לתוך המסגרת הקצובה והמדודה, אבל הם מציסים אותה. והם מביאים בחובם אנרגיות עצומות שבסופו של דבר יתגלו כמבססי הישועה, התחייה, הגאולה, העוצמה. כן. מה זה בעצם אומר לנו שהרב אומר שנשמות התורה הן יותר גבוהות מנשמת התיקון? הרי בסופו של דבר אנחנו, אני חושב, אנשים שרוצים לפעול מתוך עולם התיקון. אני לא יודע לענות לך, אני יכול להציע לך הצעות שונות. אחת, שעולם התיקון יכול גם לסרס. זאת אומרת, יכול, אתה יודע, כל מדוד, קצוב, כך אני חוזר לדוגמה שנתתי. האם יכול להיות שעולם ההלכה של הלכות תפילה מקטין את התפילה לתוך מה חובתי ויסנה? יכול להיות. יכול להיות. לעומת זאת, הנשמות שמבקשות תפילה, אלא מה? אנחנו בוחרים בעולם התיקון, זה גם נרמז פה מבין השורות, בשל העובדה שאנחנו רואים לאן הולך את ההתפרצות הזאת. ואנחנו בוחנים, אבל ההתפרצות הזאת יכולה להזין לנו את עולם התפילה. יכולה לשנות אותו. אנחנו יכולים לחפש בתוך את הגודל היותר גדול. אז לכן בהחלט יכול להיות שבקשת התפילה של הנשמות מעולם התוהו היא הרבה יותר גבוהה משל האנרגיות האלה שאנחנו הולכים בתוכם. אבל בסופו של דבר הם מובילים לתוהו. בסופו של דבר הם לא מצליחים להתגבש. ואז הבשורה הגדולה יכולה להיות כשעולם התיקון ייפגש עם הבקשה הזאת ויתחיל להזיז את התפילה שלו. יתחיל להזיז את התפילה שלו ממשהו קבוע או מסודר לעולמות עליונים. אז עולם התיקון הוא תוצאה של העולם שלנו? שהוא היה קיים גם, הרי כביכול, מה שעולם התורה הוא יותר גבוה, פשוט אין לנו את היכולת, זה הוביל למקומות ש... שאלה איך אתה קורא את התורה. בוודאי שיכולה להיות קריאה כזאת. הנה, 20 דורות היה עולם התורה, היה ניסיון לעשות משהו הרבה יותר גבוה, ובסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא, נקרא זה כך, נאלץ לבחור באברהם אבינו. חלק קוראים ככה את התורה, הרמב״ם בוודאי קרא ככה את התורה, כן? כלומר, שבהחלט יש בכניסה לעולם התיקון גם הנמחה והקטנה ומסגור של כוחות, אבל זה קשור, מי שאמר בצדק, כבר אמרו את זה מקודם, מאוד מזכיר את חכם עדיף מנביא, כן? כלומר שיש בחוכמה גם סוג מסוים של הקטנה, של מיצוב, של הדרכה מסודרת, אבל שם נמצאת הישועה הגדולה. שם נמצא האמת. אנחנו בוחרים להיות, אני לא יודע, אני יכול להגיד על עצמי, כן? אני בוחר להיות בעולם התיקון, גם אם הוא לא עם השגב הגדול של הנשמות דתוהו, כי שם זה נמצא. אלא מה? המפגש עם הנשמות של עולם התוהו יכול להביא לי הרבה ברכה בתוך עולם התיקון, של בקשה יותר גדולה, של סער יותר גדול, של כנות, של יושרה, של תשוקה הרבה יותר גדולה, של עוז החיים הטבעיים יותר גדול, של כל זה, דווקא כתוצאה מהדבר הזה, זה בעצם מה שהרב מכוון אליו. כן. כשהרב כותב, כשהוא מסביר את
בסוף יילקח מידי רשעים וינתן מידי צדיקים, אין כאן את הסינתזה הרגילה לכאורה שהייתי מצפה של אלה ילמדו את החשיבות של אלה ואלה ילמדו את החשיבות של אלה ויעבדו ביחד. פה אין. פה אין. אתה צודק שהרבה פעמים במשנת הרב מופיע והשיב לבבות על בנים ולבנים על אבותם. אתה בהחלט צודק. פה כנראה שמי שהרב רואה מול העיניים זה תוהו שהלך רחוק כל כך שקשה לראות אותו. שוב, אני אומר כנראה. אני מניח שחוקרי הרב קוק או אלה שיש להם מסורות גם ידעו לסמן למי הרב קוק התכוון. אני מוכן לוותר על זה, כן? כלומר, מוכן, אני גם, האמת היא שאני משער למי הוא התכוון, אוקיי? ואני חושב שזו השערה די מבוססת, גם לפי התאריך, לא משנה כרגע, אבל אם שמת לב, אני לא חושב שזה חשוב. אני לא חושב, אני חושב, בהחלט יכול להיות שבעקבות ההערה שלך, הרב קוק חורג מ... וישיב לבבות על בנים ולבנים על אבותם, כי מדובר פה על כאלה שהלכו מאוד רחוק. מאוד מאוד רחוק זה, וקשה לו לראות אותם ככה במה שאתה אומר, במפגש, ואף על פי כן הוא מסוגל לראות את תפקידם העצום בגאולת ישראל, במה שהם מביאים לתוך עולם התורה. כן. מתוך זה יוצא שבעצם למרות שנשמות תוהו, יש להם תפקיד יותר גבוה, התפקיד שלהם מאוד מאוד זמני. כי הם רק באו לשבור, אבל אחר כך... יכול להיות, יכול להיות שהרב האמין שבתהליך התחייה והגאולה הנשמות של תוהו ילכו לאיבוד, הם לא יהיו, כן, כלומר הם אפילו, נדמה לי שפה יש משהו כזה שהם מרסים את עצמם, כן, כלומר הם אולי, כן, זאת אומרת שהם גורמים לארץ מי, יכול להיות חס וחלילה שדבר כזה יקרה, אני לא יודע עד הסוף, אני לא יודע, גם צריך לזכור שמאוד מרתק לשאול האם הרב קוק היה כותב היום את הפסקה הזאת ככה. זאת אומרת, אין לי שום ספק שהוא מאמין, שהוא היה כותב זה, אבל לא בטוח שככה. זאת אומרת, אין לי שום ספק שזו משנה שהרב קוק היה מביא אותה גם להיום, אבל יכול להיות שה... יכול להיות שהעוצמות היו יותר נמוכות. לא יודע, לא יודע. אני לא יודע לענות על השאלה הזאת. היא גם לא חשובה. היא גם לא חשובה. טוב, שכוח, שכוח ירון.